שאלו אותי מתי הילד הבא, לדעתי כבר 1000 פעם. אני מתאמנת בין 3 ל4 פעמים בשבוע, בדרך כלל שעה כל אימון. כשאני רואה משהו טעים ומחליטה לוותר, אני מסרבת לפחות, נקרא לזה 50% מהמקרים. וואו, יש לי עשרות בגדי ים. אני מסתמסת עם עדי לפחות 4 פעמים ביום, בשבוע, ביום. תלוי ביום, לפעמים אני מצלמת 200 תמונות של הבן שלי ביום, ולפעמים יש ימים שלא יצא לי לצלם אותו תמונה אחת. בדרך כלל לוקח 20 דקות מהרגע שקמתי עד הרגע שאני שותה קפה. אני מתעלמת עם כל הטוקבקים שכותבים עליי. 0. אני לא מוזנת בכלל לאף חתונה הקיץ. וזה לא מקובלת אני. קבוצות וואטסאפ זה דבר, אם אנשים רואים את זה, אל תצרפו אותי לקבוצות וואטסאפ. זה הדבר השנוא עליי בעולם. הכי הרבה אנשים, לא יודעת, 20, שונאת את זה. תודה רבה. ביי.